היי, לא ראיתי אתכם שם. תעצור על סחיות יתר. מה משתולל? מה משתולל? מה המצב ברדשים? הכל בסוודר? הכל טוס? דודו בום? לא, לא, אני... אתה קרינג', ליאור, אתה קרינג'. Why are we still here? Just to suffer. אנשים כאן ליאור, ואנחנו בעוד פרק חדש של אלן שכן, המשחק שכל הארסים בשכבה אהבו. על הבנזונה. בפרק הקודם קיבלתי תמיכה מטורפת. Yeah! כל כך הרבה לייקים, כל כך הרבה תגובות, כל כך הרבה צפיות, ולכן היום החלטתי לעשות לכם עוד פרק! יאללה, פנק אותה! היום חברים, החלטתי לזרוק אתכם ישר לתוך המים של העמוקים. זה לא! ונשחק איתכם בשלב הרביעי של המשחק. למשחק הזה יש 4 גרסאות, וכדי שתבינו את העלילה, אני אדבר איתכם על הסופים של כל אחד ואחד מהם. כמו שאתם זוכרים, בסוף המשחק הקודם השכן קבר אותי. זה אחד מהרמזים לסוד הכמוס שלו. באלפא השנייה שלא שיחקתי כאן בערוץ, בחדר הסודי בסוף המשחק יש כמו מין מקום כזה של סטנים? משהו לא נורמלי. טירוף! ובאלפא השלישית של המשחק אפשר לראות את השכן בוכה. אתם יודעים מה הסוד של השכן? כי אני לא. אבל בשביל זה אנחנו פה. איך התגעגעתי לנייברהוד? בטוח שיש פה איזה משהו שיוכל לעזור לנו. מפתח אדום! הנה הבית שלי לא השתנה בהרבה, עדיין קטן ומסריח. אבל מה זה משנה? שני הבית שבאמת חשוב זה הבית של השכן סולטי! אני לא מאמין ברנשים, תראו את הדבר הזה! פעם שעברה הייתה פה רק רכבת הרים אחת, עכשיו יש פה לונה פארק! תאמינו לי, הסולטי הזה לא פרייר בכלל, הוא טחון בכסף! מוני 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 What the fuck? רק עכשיו שמתי לב שדברים עפים שם מהחלון. בטח יש שם איזה מרוקאית עצבנית חשפה איזה חפפה. זורקת תפוחים על השכן. או שלא. הוא יצא לטיול. האמת שחשבתי לעצמי לפני שאני פורץ לו לתוך הבית. בואו רגע ננסה לדבר איתו. אחרי הכל, אנחנו אנשים טובים. אנחנו יכולים להגיע להבנה. הוא צודק. אתה עכשיו. הוא פשוט עומד שם. למה שתעשה את זה לעצמך? מכוניות דורסות אותו, אני לא יודע מה קורה פה! חבל שהוא לא באמת נדרס. המשחק היה לי הרבה יותר פשוט עכשיו. בקיצור, שכן אח שלי, מה אתה אומר? אולי נכריז על הפסקת אש. אתה עדיין רוצה לפגוע בי? חס וחסיסה, לא. בוא נדבר. הוא פשוט הלך. אני מאמין שהגענו להבנה. בואו ניכנס לבית. כלומר שיהיה לך תמונה של השיניים שלך על הקיר. תאמינו לי, הבן אדם הזה אחד המוזרים. אבל עכשיו שאנחנו בהסכם שלום, אני ממש לא חושש. אני יכול להסתובב כאן בבית, בביתך. גם נראה שהכל בסדר, כאילו, אין פה אף אחד שמפריע לי. התאפרות זה מה שצריך לעשות! אומייגאד, הוא חודם אחרי! שולטי! אנחנו עשינו הסכם! שולטי! אני פתחתי בכוונה עכשיו. אכזבת אותי. איזה שקרה! אני לא מאמין שהוא עשה לי את זה! פעם הבאה שאני רואה אותו, אני מפרק אותו! אתה פתחת פה חזית! עכשיו אני אלך, אפרוץ לחדר שלך, כמו שכל משחק אני עושה, ואני אגנוב לך את כל הכסף! אין צ'קים, סולטים לגמר השקים, אין צ'קים! אני הולך לבדוק אם יש לך משהו בגינה? מה זה הדלתות האלה? נעול, וגם לא נראה שיש משהו בפנים. אני לא מוצא שום דבר. חברים, יש פה משהו פתוח! חוץ מאימא שלכם. הופה! יואו, חברים, יש פה מתק! והוא כתוב ברוסית! שתות הקלוקה. אוקיי, פרקור זה לא מה שיעבוד. אנחנו לא כל כך יכולים ללחוץ על הכפתור, כמו שראיתם קודם. אולי ננסה משהו אחר. אני אומר, let's pick up some trash! בואו ננסה לזרוק את זה. יואו, מי גאד. תפסיק כבר לשפור חלונות! טודו בום! טודו בום! אני בסך הכל מנסה לזרוק בננות על המתק הזה שיש שם. אם זה עובד, אני תותח. תותח. אני לא מאמין. אני רוצה לבדוק מה יש בתוך החדר הזה. יש לנו פה את ה... נקלטנו במצלמה. אני בתוך חלל מעליתי. אשכרה, יש לו מעלית בבית. איזה תחון, אתה מפוצץ. או, הקומה השנייה. חבל שהמסילת רכבת חסומה. בואו נבדוק מה יש לנו למטה. זה נראה לי משהו יותר ריאלי. אנחנו על זה. יפה! אי! או, דלת השחור! נראה לי שאפשר לפתוח את הדלת הזאת רק בלילה. מטרויה! מה, יורד גשם בחוץ? דני רוב אמר שבהיר היום! מה, אני כאילו מרי פופינקס? אני יכול לעוף? בואו ננסה את זה. ו... אני אהב! זה לא נקרא לעוף, זה נקרא ליפול בסגנון! זה מטורף לגמרי! יש סיכוי שהצלחתי לחשוב על משהו שיגרום לשכן לא להפריע לי יותר כל המשחק. נסגור עליו את המעלית, לא נראה לי שהוא יצליח לפתוח את זה. קומה שנייה, אתה עדיין שם? אומייגאד, הוא ננעל חברים! אין לי את הכוח! זל, זה לא כמו ג'וק! עכשיו יש לנו משחק נטול הפרעות. טו טו טו, צ'יו צ'יו, יפה! שלום גם לך. אתם לקחתם את החיים שלנו!
שלום ותודה. איפה אנחנו עכשיו? נראה לי שמצאתי חדר. ממש אנה פרנק מאחורי הארון. בואו נעבור. חברים, מצאנו את הקרובר. כל מה שנשאר לנו זה למצוא את הקיפד. בואו רק נוריד אותו פה מהחשמל. היי! זה חם, אני חושב שאנחנו נצטרך להמתין שזה יתקרר. איפה אנחנו? זה תחנת רכבת! איזה קול! נראה לי שכאן נמצא הקונטרול רום. מתג אפל, תור לך. לרוץ, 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 לרוץ! אה! לא, היא בורחת לי! וואט דה פאק, היא שוברת את כל מה שבדרכה! או, היא חזרה! בואו נעלה! תומאס הקטר! בואו ננסה לקפוץ לחדר הזה עם המטריה. יפה, הצלחתי! מה זה המשגרי תפוחים האלה, אח שלי? מצאתי רובה! עכשיו אני מינימום... רמטכ"ל! וואו, איזה מסדרון ענקי. הבית הזה עצום! פה יש לנו את המרפסת הכי מגניבה שראיתי בחיים. נוף לכל השכונה, שזה בעיקר קורות תומכות לבית הענק הזה. מה יש לנו פה? זרעים. תנו לנו זרעים, לא עושה קצת ילדים! אולי הקיקארד נמצא באחת המגירות? הקיקארד! אבל הוא קפוא! אולי אני צריך לכבות את המקרר, ואז הקרח ימאס, ואנחנו נוכל לקחת את זה! כבל הולך למעלה, עד לחדר הזה. אנו יוצאים לדרך, הופה היי, הופה היי! הנה הגנרטור של המקרר, בואו נכבה אותו, ועכשיו כל מה שצריך לעשות זה להמתין! מה עלות? מה עלות? מה עושים? בואו ננסה לעלות לגג. אני נמצא על הגג של הבית שלו. אנחנו נשתמש במטריה שלנו בשביל לעשות קפיצת גל גדות עם אוריג'ינל סאונד טראק. יש לנו את זה. המנעול האדום. מה יש לנו כאן? התכווצתי! יש עיניים של חתול בפסגה. שלג, זאת את? זה ממש מזכיר לי את הסרט ארתור והמינימונים. כולי קטן וכל שער הבית ענק. עכשיו עוד קצת פרקור, כמעט כמו כל המשחק הזה בערך. יואו, טוסטר אובן! מה זה פה, הסרטון של In The Clash? אוקיי, אוקיי, תכנס, כנס, כנס, או, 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 מעולה, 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 כנס, או, או, כן, תזחר לשם חמוד, הנה, הנה זה בא, הנה זה בא! אוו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 ו אני באמת לא יודע מה אני עושה עכשיו. מצאתי את הקיפד, מצאתי את הקרובר, אני כבר יכול לגנוב לסולטי את הכסף. אבל במקום זה אני מתעסק בטילים של באז שנות אור. אני יכול לזרוק? יואו, איזה מגניב! אני אקח איתנו איזה ארבעה ככה, כי במילא אין דבר אחר שאפשר לקחת בחדר הזה. מטוסים מנייר. בואו נעלה עליהם. מי זה החומני הזה שם? אשכרה צעצוע של סיפור, חברים. וואו! זה היה ממש מגניב. לעלות למעלה? אולי ננסה לבנות סולם מהטילים. מושלם, 1, 2, 3, אנחנו שלישייה. הגענו לפסגה? בואו פשוט נקפוץ. חזרת להיות גדול! מגניב! וסיימנו את המשימה, אני חושב. מה זה נתן לנו? אני בדיוק אותו דבר כמו שהייתי קודם. אני חושב שהגיע הזמן לאסוף את הקרובר. רגע, יש לי דאבל ג'אמפ! איזה מגניב! סוף סוף הוא נהיה קר ואנחנו יכולים לקחת אותו ולהוריד את המזמירים. עכשיו כל מה שנשאר לנו לבדוק אם ההשערה שלי עבדה ואשכרה הקיפד נמס. כל מה שהיינו צריכים נמצא אצלנו. פתח פה את הקוד, נסיר את הברגים. וזהו חברים, הבייסמנט פתוח. נסיים את המשחק סוף סוף! וואט דה פאק, מה זה החדר הזה? מה זה פה, מיסטר סטרנג'? כל העולם מתהפך, בלוקים באוויר. האמת שתיארתי פה את מיינקראפט. אבל הבנתם למה התכוונתי. יאללה, דאבל ג'אמפ! וואו! כמו גל גדול. יפה! וואו! מה זה הדלת הזאת? מה זה המקום ההזוי הזה? אני באמת לא יודע לאן צריך ללכת. וואט דה פאק, יש פה חתולים! Am I a cat? תפסיקו להסתכל עליי, זה מלחיץ אותי! יש פה שלב פרקור, חברים, זה ה... פרקור. נראה לי שסיימנו, חברים, אנחנו כל כך קרובים לסוף. אמא, השכן, השכן! איך הוא הגיע לפה בכלל? מי זה הבחור הזה? הוא נעלם! איפה השכן? סיימתי את המשחק? זה הסיום של המשחק? מה זה אומר? מה זה אומר? לא גילינו שום דבר על השכן בכלל! זה לא פייר! אז כן, ברנשים, הגענו סוף סוף לקיצו של הפרק. בכל אופן, חברים, פתחתי אינסטגרם חדש, השם שלו יהיה כרגע על המסך. אל תשכחו לעשות לי פולו! וכן, ברנשים, נתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי!